رقم طيب بدا صار نيوزيلندا بدا صار نحن مكريم هربين وشنين ونحن جايين مكريم هربتول أكريم شلانو بشهوت ميخ بانو نحن جايين مياوتي جبلتو بكفار بكعين لجبلتو بمكومة تنوع عزيز של المعطاء نحن مكبين لشفرتو ولعبوت مكوم يترتو لبنوت معطاء يتر تتنين نحن مؤسس محمد بكور شلخة فودا صار אני רוצה לקצר כאן כי אנחנו יודעים שיש לוח זמנים עמוס מה שאנחנו נעשה פה זה כיבוד המכובדים בכפר הגיעו לכבודך אנחנו מפה נצא ברגל אם אתה לא מתנגד לכיוון בית הנוער הדרוזי שם בבית הנוער הדרוזי אנחנו נשב יש לנו מצגת להציג לך תוכניות לעתיד תוכניות שעשינו עד היום ומשם אנחנו נמשיך בסמטאות העתיקות של הכפר נעבור דרך המעיין ונעבור דרך בית הכנסת ואחרי זה אנחנו ניכנס למסעדה העממית במקום טוב ונקווה שיהיה לך סיור טוב ושאתה תהנה אצלנו כי אנחנו מאוד נהנים שאתה הגעת אלינו וחיכינו מאוד לרגע הזה ואני מקווה שכולם יהנו ואהלן וסהלן אני צריך את עצמם לבוא ולקבל את פניי במקום הזה יש תמיד יום מיוחד של חג, גם אם זה באמצע שבוע. אני בא לטייל בארץ, לשייר בגליל ובכלל כשאני מגיע לכל. את הבוקר התחלנו במקום יקר לכולנו. לכן במיוחד, בקבר הנביא יתרו, בשביל לנסות לראות. כיצד ניתן להוסיף ולפתח אותו לפי הרצונות ולפי הכוונות של ראשי העדה. לי היה הכבוד המיוחד להיות שם לפני כשנה בתפקידי כשר אנרגיה והמים על מנת לראות כיצד מתפתח המקום הזה עם מאמצי המשרד הקודם שהייתי בו וכיצד הדברים משתנים קבר הנביא יתרו כפי שאני זוכר לפני בשבועי ולפני הרבה שנים אין מה להכיר, אין מה לשאול כמו כל ישראלי, אני מלא גאווה כשאני רואה את הדברים האלה ואני יודע שכשיבואו כרגע תיירים מחול ויעברו במקום הזה, זה קודם כל יוסיף כבוד למדינה וכמובן יוסיף כבוד לבני העדה הדרוזית כשעברתי שם, במקרה הייתה שם קבוצה של תלמידים שבאו ללמוד את לימודי המורשת שלכם כל נושא החינוך, כל נושא הערכים, כל נושא המורשת, הוא דבר שהוא א' ב'. בכל מדינה, בציבור שלנו, היהודים, וכמובן גם בציבור שלנו. להוסיף ולסייע בכל מה שקשור בעדה הדרוזית. איך נעשה את זה באופן ספציפי, עדיף כעיר, אנחנו נראה קצת נושא. מה שחשוב לי, להיות בקשר עם אנשי המשרד. אין לכם שגריר טוב מוואיל כיוף. אני מדבר איתכם עברית, הוא מדבר איתכם גם עברית. הוא יכול לדבר איתכם בשפה שאני לא אוהבים. תזכרו עניין. עברית בשפה שלנו. בבקשה? עברית בשפה שלנו. באמת, בהזדמנות הזאת, קודם כל, צהריים טובים לכולם. אני רוצה להודות לשר. בממד הזה אנחנו מסיימים היום את הסיור שלנו בפקיעין. אחרי שביקרנו בקבר יתרו ובכסרא סמיע אנחנו מבקיעין מסיימים את הסיור אני רוצה להודות לשר על הנכונות שלו על הראייה שלו למגזר הדרוזי כי היא ראייה מיוחדת אני כבר מכירים כמה שנים גם בתור שר התשתיות כשאמרתי שם שהכי חשוב זה המים ותור את בעיית הביוב עכשיו אנחנו מדברים על תיירות ואני מאמין שהשר יכול מאוד לסייע ולעזור. אני באמת רוצה... אם נפגשו ביחד בחוכמת הכוח העליון, שלחו מסר טוב ביותר לברך אותך בברכת ברוכים הבאים בזוהר השמש, זוהר הירח, זוהר השמיים, זוהר היבשה, ובמיוחד איש יקר על ידך, חבר כנסת, חמד עמאר ואיש יקר ראש המועצה שנבחר דוקטור גזי פארס ונשאר נזכור את ספר הזוהר שנכתב על ידי רבי שמעון בר יוחאי ובנו רבי אלעזר במערה קטנה
ואכלו מעץ החרוב בכפר בקיעין, תפארת העולם בתושביה, שגרים ארבע עדות, דרוזים, נוצרים, יהודים, וכל העדות ביחד, ומוסלמים, הווה, אלוהים יברך אותך בברכת אהלן וסהלן, השלום יגיע ודגל השלום יונף, ונמשיך ביחד, נשב ביחד, ונשיר ביחד, אינם הטוב ומנעים, שבת אחים גם יחד.